هرايون شون نواخ فداني كم أخين ذا خيوط يشلخا؟ يشلي أخ أخاد هشام شلو بنيامين هو بنش مناصر زها أخ شلو داني إيزا سبورت أتا هخي أوهب أني أخي أوهب كدو رجل כמה שירים אתה כותב, ומה השמות שלכם? אני כתבתי שתי שירים. השמות שלכם אני נעלם והיום. אם אתה יכול לקנות דבר אחד בעולם שאתה הכי רוצה, איזה דבר אתה רוצה לקנות? מכוניות הכי יפה כמו למברגיני, והבית גדול גדול מאוד. זה הבית שלי בעתיד. איפה אתה לטייל מסביב בעולם? הייתי בהרבה מקומות בעולם. הייתי בסין, גרמניה, צרפת, איטליה, אנגליה, ישראל, וגרתי בשוויץ בשביל 6 חודשים. איפה אתה אוהב לקנות חולצאות ועוד בגדים? הבגדים שלי מ-American Eagle ו-Target. ברוכים הבאים ל-American Eagle! איזה בגדים יפים! כן. אני אוהב את זה. בסדר. איזה מוזיקה אתה אוהב? אני אוהב את בן פולדס, בן הרפר ובי-או-בי. מה אתה רוצה להיות כשאתה גדול? אני רוצה לתכנן ולתקן את מכוניות. בעתיד. איזה אוניברסיטי אתה רוצה ללכת? אני רוצה ללכת ל-UCLA כי יש מזג אוויר טוב ותוכניות הכי טובות. זה האוניברסיטה, UCLA, זה הכי יפה! הקמפוס הכי יפה, זה מקום יפה מאוד. איפה אתה רוצה לגור כשאתה גדול? אני רוצה לגור בפלורידה כי זה חם ויש מכוניות הכי אקזוטיקה ויפות. פלורידה, חם, חם מאוד. חם. איזה תוכנית בטלוויזיה אתה הכי אוהב? אני הכי אוהב את משפחה מודרני ותוכניות על מכוניות. האם יש לך כלב, חתול או חיות שונו מהם? יש לי כלב ושתי צ'ינצ'ליות. זה הכלב שלי! פץ'!
ארף, ארף. אם החיים שלך עשיר, איך קוראים לזה? מי יכול לחיות חיים מאושרים יותר? העולם שמח וגם אני. איזה זיכרון יש לך כשאתה היה ילד קטן? כשאני ודני חשבנו שאנחנו היינו סיני ולבשנו בגדים כמו נינג'ה. איזה דבר יש לך שהכי יקר? המחשב שלי, כי אני קניתי את זה עם הכסף שלי ויש לי כמעט את הכל הזה. אתה רוצה להיות עשיר בעתיד, או להיות עם אישה חתיכה שאתה הכי אוהב? גם וגם, כי הם דברים מצוינים. כסף או ילדה חתיכה? גם וגם. איזה יום בשנה אתה הכי אוהב? היום הולדת שלי, כי אני הכי שמח! יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח. יאה! יום הולדת שלי! בוא תקן. תני, בוא תקן, אני פרגיד לי. אוקיי. אם אתה יכול לפגוש מישהו בעולם, מת, חי, אמיתי ולא אמיתי, מי אתה רוצה לפגוש? הזמר M&M, כי השירים שלו משמעות והשירות. I'm not afraid to take a stand. It's been a ride. Everybody. מה הפיציה הכי גרוע יש לך אי פעם? כשאני גרתי בשוויץ בשביל 6 חודשים, אני רצתי ושברתי את הקולרבון שלי. זה כאב מאוד. קולרבון שלי! זה כואב מאוד! מה אתה אוהב לעשות בזמן ההפסקה שלך? אני אוהב לעזור את האחרים. תודה רבה לך. תודה רבה שאתם ראו את הרעיון שלנו, וגם תודה רבה לבן כאן שעזר לנו.